שם אלוהים, החנון ביותר, הרחמן ביותר. השליח האמין במה שהתגלה לו מאדונו, וכך גם המאמינים. כולם מאמינים באלוהים ובמלאכיו ובספריו ושליחיו. אין אנו מבדילים בין אף אחד משליחיו. והם אמרו, שמע, אנחנו וצייתנו. הסליחה שלך, אדוננו, ואליך היא השיב. קדוש ברוך הוא אינו מכביד על נפש מעבר ליכולתה. למה שהרוויחה, ועליה מה שהרוויחה. אדוננו, אל תעניש אותנו אם נשכח או טועה. אדוננו, אל תעניש אותנו אם אנו שוכחים או טועים. הטל עלינו נטל בדיוק כפי שהטלת על אלו שלפי. אדוננו, אל תעמיס עלינו במה שאין לנו כוח לשאת וסלח לנו ורחם עלינו. אתה אדוננו, אז עזור לנו נגד האנשים הכופרים.